והוא לא רק קיים, הוא גם הרביץ לדיילת. הוא היה צועק כמו משוגע. ואני הולך לעשות כאן בלגן עד מתי שבא לי. כי אבא שלי יחסה את הכל. הוא ישלם על כל מה שצריך. וזה לא היה סתם בלגן פה ושם. הוא הרג בן אדם. ועוד יותר כיף לעשות את זה כשאתה שיקור. היי, אני לנה מיינארט ואתם בערוץ מיינארט שואו, בערוץ הכי מעניין ביוטיוב. ממש אהבתם את הסרטון הזה על הילדים הכי מפונקים בעולם. ביקשתם לצלם פרק 2 והנה, כבר היום אני מעלה אותה. עכשיו תשמעו סיפורים לא פחות מפתיעים, לא פחות הזויים. אבל לפני הכל, לפני שנתחיל, מי שעוד לא ראה את הסרטון הזה, את הסרטון שיצא בערוץ הראשי שלי, אל תפספסו אותה. הוא ממש מגניב, אז כאן למעלה יש לכם את הקישור וגם בסוף הסרטון, ועכשיו מתחילים. קונרד חילטון, האח הקטן של פריס חילטון. וכן, אתם בטח שמעתם הרבה על המשפחה הזאת. פריס גם לא הייתה הבת הכי רגועה. היא גם מדי פעם עשתה בעיות, אבל לא כמו האח שלה. קונרד הוא באמת אחד הילדים הכי מפונקים בעולם. בקיצור, פעם קונרד חזר הביתה מאנגליה לארצות הברית, ובמטוס היה די משעמם לו. וואי, אני כל כך מבינה אותו. אני גם שונאת לטוס במטוסים, כי זה תמיד לא נוח, ממש משעמם, ותמיד אין לי מזל עם שכנים. או שזאת מישהי שחופרת לי במשך כל הטיסה, או זה איזה ילד מפונק שבטוח היה חייב להיות בפרק הזה, שדופק לי בכיסא ברגליים שלו, ולא אכפת לו שזה מפריע בטירוף. בקיצור, גם לקונרד פעם היה נורא משעמם תוך כדי הטיסה. והוא, כדי להעביר זמן בכיף, הלך לשירותים, נעל את עצמו, והתחיל לעשן שם קנאביס. שזה קצת לא חוקי, או יותר נכון לא חוקי בכלל. כדי לא למשוך תשומת לב, הוא שם שקית על הזקת השן, אבל בכל זאת, כשלאנשים נמאס לעמוד בתור ולחכות עד שהוא יצא משם, דיילים בכל זאת התחילו לדפוק לו בדלת, ואז לקונרד התחילה היסטריה. קונרד התחיל לצעוק שעכשיו הוא יהרוג את כולם, והוא לא רק קיים, הוא גם הרביץ לדיילת. הוא היה צועק כמו משוגע, היה מאיים על דיילים, שאני אפטר אתכם. כל אחד מכם. אני מכיר את המנהל שלכם בשיחה אחת והוא יזרוק אתכם מהעבודה. אבל זה עוד לא הכל. קונרד גם אמר שלא אכפת לי מכם. ואני הולך לעשות כאן בלגן עד מתי שבא לי. כי אבא שלי יחסה את הכל. הוא ישלם על כל מה שצריך. ואני אמשיך לעשות מה שבא לי. ואגב, זה לא סתם מילים. האבא של קונרד באמת שלם יותר מ$300,000 על היציאה הקודמת שלו. יואו, איזה בן אדם מגיל. בא לי לתת לו סטירה. באמת, בא לי להעיף אותו מהמטוס. פשוט לפתוח דלת, לזרוק אותו, ולהמשיך בטיסה נעימה. איזה כיף שאף פעם לא נתקלתי בבן אדם כזה במטוס. אבל אם חשבתם שההיסטריה הזאת נגמרה, לא. הוא המשיך לאיים על דיילים, וגם המשיך לזרוק קללות לשאר האנשים. הוא צעק שאני יכול לקנות את כל אחד מכם, יש לי כל כך הרבה כסף שאתם אפילו לא יכולים לדמיין. בקיצור, השיגעון הזה נמשך כמעט עד הסוף, עד סוף הטיסה. אגב, חברת הטיסה הגישה תביעה על קונרד, ובית משפט כמובן היה בצד שלהם. כי מה שהוא עשה במטוס זה נורא ואיום. אז הוא קיבל גם קנס ענק, שבטח לא ממש אכפת לו ממנו, כי כמו שהוא אמר, אבא שלי ישלם את כל מה שצריך. ואגב, אתם יודעים מה הוא אוהב לעשות בזמן הפנוי שלו? אחד התחביבים שלו זה לנסוע במהירות מטורפת באוטו. והוא עושה את זה לא סתם. הוא רוצה שהמשטרה תתחיל לרדוף אחריו. כי זה כזה כיף לברוח מהמשטרה, נכון? כן, באמת, קשה לי להבין את זה. ופעם, תוך כדי המרדף כזה, הוא שבר אוטו של מישהו כי הוא פשוט נכנס בו. וכמובן הוא לא עצר, הוא פשוט ברח. טוב שהייתה כאן מצלמה. אז לפחות הוא כיסה את כל ההוצאות. ואם לא היה שם את המצלמה הזאת, מה הוא היה עושה? רוב הסיכויים שכלום. וזה שחנה שם בטח ובטח היה בשוק כשיצא בבוקר כדי לנסוע לעבודה. ופתאום ראה שהאוטו שלו קצת לא פעיל. בקיצור, רואים שקונרד חושב שחוקים זה ממש משעמם. ושלמי שיש לו המון כסף לא חייב להתייחס לחוקים. כי מקסימום אפשר לשלם קנס. אפילו של כמה מאות אלפי דולר. וזה נורא מעצבן, נכון? והכי מעצבן שהוא גאה באושר שאפילו לא שלו. זה של המשפחה שלו. הוא לא קשור לזה בכלל. הוא לא השיג כלום. הדבר היחידי שהוא למד לעשות זה לעשות בעיות. ואגב, עוד המלצה מקונרד. מה כדאי לעשות אם האקסיט שלכם אומרת לכם לא להתקרב עליה? נכון, צריך לפרוץ לבית שלה. זה כל כך הגיוני, נכון? ובאמת, זה בדיוק מה שיעזור לה להבין
כמה היא אוהבת אותך, ולחזור להיות חברים. כן, זה בדיוק מה שקונרד עשה. הוא פרץ לבית של חנטר דיילי סלמון. אז היא הייתה חייבת להוציא צו הרחקה. בקיצור, הבן אדם הזה באמת לא רואה גבולות, הוא מפונק לגמרי, ואם היה לי ילד כזה, הייתי ממש, ממש מתביישת ממנו. כי איך? איך אפשר להיות בן אדם כזה? זה לא ברור לי. ותגידו, אתם מכירים אנשים כאלו במציאות? תכתבו למטה. כי אני, תודה לאל, אף פעם לא פגשתי אנשים כל כך גרועים. בורא יוטיובידיה, מכירים אותה? זה עוד ילד ממשפחה ממש עשירה. אבל ממש. הם בעצם הבעלים של חברת רדבול. ויש להם המון כסף. וכמו שהבנתם, בוראיות הוא גם לא הילד הכי מכונך והכי טוב. הוא גם עשה בעיות. וזה לא היה סתם בלגן פה ושם. הוא הרג בן אדם. כי אחד הדרביבים שלו, בדיוק כמו לקונרד מהסיפור הקודם, זה היה לנצור באוטו במהירות מטורפת. ועוד יותר כיף לעשות את זה כשאתה שיקור. בטח חשב בוראיות. אז יום אחד כשהוא היה שיקור לגמרי, הוא נכנס לאוטו, נתן גז, ותוך כדי הנסיעה הוא דרס שוטר. לא יודעת, אולי הוא לא ראה אותו, אבל בסוף, כמו שאתם רואים, נהרג הבן אדם. ואתם יודעים מה עשו ההורים של בוראיות? הם באו לבית של המשפחה הזו, למשפחה של השוטר, ונתנו להם $100,000 בתמורה שהם לא הולכים להגיש תלונה. והם באמת שתקו. אני לא מבינה את זה. באמת, אני לא מבינה את זה. סיפרתי לכם שגם עברתי תאונת דרכים, וגם אותי דרס נהג שיקור כשהייתי בת 8. הייתי ממש קרובה למוות. ובאמת, זה מזל שנשארתי בחיים, כי לא היו הרבה סיכויים שזה יקרה. אבל אין לי שום ספק שאם ההורים של הנהג הזה היו באים להורים שלי והיו מציעים להם כסף, במקום שהם יתחילו בהליך משפטי, אין מצב שהם היו מסכימים. אני מקווה. אבל המשפחה של השוטר לקחו את השוחד, ואגב, למרות שהמשפחה הסכימה לא לעשות עם זה כלום, כאילו לשחק את עצמם שלא קרה שום דבר, ושאף אחד לא נהרג. בכל זאת, קצין משטרה לא הסכים לדלג על הסיפור. אז הם תפסו את בוראיות, ובבית משפט השופט נתן לו יותר מ-5 שנים מאסר. אבל לבוראיות היו תוכניות אחרות, והוא ברח, פשוט ברח. והיום משטרה בכל העולם מחפשת אותו. כן, אתם רואים, הוא לא סתם ילד מפונק, הוא פושע, שלא אכפת לו מאחרים, שלא אכפת לו מהמעשים שלו. מבחינתו להרוג בן אדם ולברוח ולבקש מההורים שפשוט ישלמו על זה כמה שצריך, זה בסדר גמור מבחינתו. אז עכשיו קשה לי להחליט את מי אני שונאת יותר, את בוראיות או את קונרד, כי רואים ששני האנשים האלו מגילים בטירוף. ניקולט מבברלי הילס, עוד ילדה שהיא חושבת שהיא יותר טובה מכולם כי יש לה הרבה כסף, או יותר נכון למשפחה שלה יש הרבה כסף, כי היא פשוט ילדה בת 15 שהתמזל לה בחיים, ושוב פעם היא לא עשתה כלום כדי להרוויח את הכסף הזה וכדי ללמוד להעריך אותה. בקיצור, לילדה הזאת אין חברים. בכלל. זה נשמע לכם מוזר? כי כולם בטח היו רוצים שתהיה להם חברה עשירה עם מלא כסף שתקנה להם את הכל. אבל ניקולט היא כל כך מגילה שאף אחד לא רוצה להיות חבר איתה. היא מתנהגת בצורה ממש לא מנומסת. היא משפילה אנשים, זורגת לכולם כללות, ובאמת אין הרבה אנשים שהיו מסכימים לקבל יחס כזה. בקיצור, הילדה הזאת באה לתוכנית טלוויזיה כדי להתלונן על האימא שלה. ואתם יודעים למה? כי יום אחד אימא חשבה $5,000 בתור דמי כיס לשבוע זה יותר מדי, והתחילה לתת לה רק 1,001, שמבחינתה של ניקולט זה היה לא מקובל. באמת, איך אפשר להסתדר עם הכסף הזה? $1,000 בשבוע? מה? זה לא יספיק לכלום. הדבר היחידי שמעניין אותה זה רק לקנות דברים ממותגים, לאכול במסעדות יקרות, $1,000 בשבוע זה לא מספיק בשביל זה. חוץ מזה, ניקולט עשתה היסטריה להורים שלה כי הם לא הסכימו לקנות לה אוטו חדש שהיא כל כך רצתה אותו. היא ניסתה לשכנע אותם, אבל הם אמרו שאין להם מספיק כסף לקנייה הזאת, וזה מה שעשה לה היסטריה מטורפת. היא התחילה לבכות, לצעוק כמו פרה רעבה, לזרוק להם קללות, להגיד להם שאם אתם לא קונים לה את האוטו הזה זה אומר שאתם לא אוהבים אותי. ואתם יודעים מה הם עשו? הם קנו לה את האוטו. כל הכבוד. עכשיו היא באמת למדה שההצגות האלו שהיא עושה באמת עובדות. ועכשיו לא משנה מה היא תרצה, נשאר רק לעשות הצגה, היסטריה, ותוך זמן קצר היא תקבל את זה. אבל כדי לקנות לה את האוטו, ההורים שלה נכנסו בחובות. עד כדי כך שהם היו צריכים למכור את האוטו שלהם ולעבור לנסוע באוטובוס. רק כדי שלילדה תהיה מרסדס חדשה. אז תכלס, כאן רואים שהילדה הזאת היא לא סתם מפונקת. רואים שההורים גם לא ממש השקיעו בחינוך, ולא לימדו אותה להעריך
את מה שהם עושים. ויו, בתמונה הזאת הן כל כך שמחות, מחבקות אחת את השנייה, כאילו זאת המשפחה הכי מאושרת בעולם. ולא משנה שלפני יומיים הילדה הזאת צעקה להם שהיא שונאת אותם, שהם לא ההורים שלה. בקיצור, נשאר רק לקוות שלילדה הזאת יהיה יותר שכל בראש, ושהיא תלמד להעריך את מה שעושים לה. כי עד היום זה לא קרה. ואגב, אתם יודעים מה היא עשתה כשפעם המליצו לה ללכת לעבוד? כדי להתפרנס וכדי שהיא תוכל לממן את עצמה. אז קיצור, כשהמליצו לה ללכת לעבוד, היא התחילה לבכות. כאילו זה הדבר הכי גרוע שרק יכול להיות בעולם. אני לא רוצה לעבוד! כן, יכול להיות שזה לא הדבר הכי נעים, אבל זה לא סוף העולם, וזה בסדר גמור כשאת הולכת לעבודה, מקבלת על זה כסף, ומהכסף הזה יכולה לקנות לעצמך מה שאת רוצה. אבל שוב פה, מבחינתה זה משעמם מדי, כי למה צריך לעבוד אם ההורים גם ככה נותנים לה כסף, וקונים לה אוטו חדש מיד אחרי שהיא ביקשה. בקיצור, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסרטון. אם אתם רוצים לראות המשך כרגיל, שימו לייקים, תכתבו על זה בתגובות, ואם יהיו כאן הרבה לייקים והרבה תגובות, אני עושה עוד פרק. וגם תירשמו לשני הערוצים שלי, תפעילו את הפעמון, תצפו בסרטונים האלו, וניפגש בסרטון הבא. ביי!